ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי. היום אנחנו נכין מוס שוקולד חלב אגוזים ומוס שוקולד לבן עוגת. לתחתית יש לנו 90 גרם מחית פרלינה, 75 גרם שוקולד מריר ו-75 גרם קורנפלקס. אני השתמשתי במה שיש בבית, במקרה הזה קוקו פופס. נמיס את השוקולד במיקרוגל. בינתיים ניקח רינג בקוטר 26 סנטימטר ונחתוך נייר אפייה באותו גודל. ניקח נייר אלומיניום בגודל התבנית ונתחיל להדק את נייר האלומיניום לרינג בצורת משולשים. ניקח את הרינג ונניח על משטח קשיח. נמיס את השוקולד במיקרוגל בפולסים קצרים כ-30 שניות עד להמסה מלאה. נוסיף את פצפוצי האורז והמחית פרלינה ונערבב. נעטוף בשקף את הרינג. נשטח את התערובת. כמו שאתם יכולים לראות, הוספתי עוד תערובת כי לא חישבתי נכון את הכמויות. נכניס בינתיים למקפיא להתייצבות. לשכבת המוס שוקולד חלב אגוזים נצטרך 130 גרם שוקולד חלב, שליש כוס חלב, 2 כפות גדושות של ממרח נוטלה, כפית וחצי ג'לטין, 3 כפות חלב וחבילה וחצי של שמנת מתוקה. נערבב את הג'לטין עם 3 כפות חלב ונניח בצד ל-10 דקות. נמיס את השוקולד עם שליש כוס חלב. אחרי שהמסנו את השוקולד נוסיף את הנוטלה ונערבב עד שהתערובת חוזרת להיות אחידה. נחמם את הג'לטין עם החלב 30 שניות במיקרוגל. נשפוך את הג'לטין לתוך תערובת השוקולד ונערבב שוב עד להתאחדות. נניח בצד כדי שהתערובת טיפה תתקרר. נשפוך את הקצפת למיקסר ונקציף עד שנוצרת קצפת יציבה, אבל עדיין נוזלית, כך שלקצפת יש מרקם של יוגורט. נסנן את השוקולד לתוך הקצפת כדי שתתקבל תערובת חלקה ונקייה מגושים ונערבב. לא צריך לקפל כי הקצפת לא חזקה, אז אין אפשרות להרוס אותה. כאשר התערובת יחסית נוזלית לא נצטרך לעבוד קשה כדי ליישר אותה בתבנית, אלא רק לשפוך אותה לתוך התבנית שלנו. נשפוך את התערובת ונכניס למקפיא לשעה להתייצבות. לשכבת המוס שוקולד לבן עוגת נצטרך 130 גרם שוקולד לבן, שליש כוס חלב, 2 כפות גדושות של ממרח נוגת, כפית וחצי ג'לטין, 3 כפות חלב וחבילה וחצי של שמנת מתוקה. נערבב את הג'לטין עם 3 כפות חלב ונניח בצד ל-10 דקות. נמיס את השוקולד עם שליש כוס חלב. אחרי שהמסנו את השוקולד נוסיף את הממרח נוגת ונערבב עד שהתערובת חוזרת להיות אחידה. נחמם את הג'לטין עם החלב 30 שניות במיקרוגל. נשפוך את הג'לטין לתוך תערובת השוקולד ונערבב שוב עד להתאחדות. נניח בצד כדי שהתערובת טיפה תתקרר. נשפוך את הקצפת למיקסר ונקציף. נסנן את השוקולד לתוך הקצפת ונערבב. נשפוך את שכבת המוס השנייה ונחזיר למקפיא לשעה להתייצבות. לציפוי יש לנו 150 מ"ל שמנת מתוקה, 150 גרם שוקולד מריר וכף ליקר שוקולד. נמיס את שלושתם במיקרוגל ונשפוך על העוגה שלנו. נחזיר בחזרה למקפיא להתייצבות. כאשר העוגה קפה לחלוטין ולא רימיתם כמו שאני עשיתי, נוציא את הנייר כסף ונייר האפייה ונניח על קערה שקטנה מגודל העוגה.
ושוב, אל תעשו את מה שאני עשיתי, אלא קחו סכין ותעבירו בין הרינג לשקף ותחלצו את העוגה. ככה השקף יישאר דבוק לעוגה ולא יתערבבו לכם שני עמוסים כמו שקרה לי. זהו להיום. מאחסנים את העוגה במקפיא ומציעים 20 דקות לפני הגשה. בתיאבון.